בזמן שלומד תורה לשם לימוד תורה, יש להבחין על איזה כוונה הוא לומד. כלומר, לקיים מצוות השם, כמו שכתוב, והגית בו יומם ולילה. או שלומד בכדי לקבל מאור התורה, היות שהוא צריך את מאור התורה בכדי לבטל את הרע שבו. כמו שאמרו חז"ל, בראתי יצר הרע, בראתי תורה תבלין. נמצא שהוא לומד תורה בכדי להשיג את התבלין, כמו שאמרו חז"ל, המאור שבא מחזירו למוטב. ובטח האדם צריך לכוון לפני לימוד התורה את הסיבה שבשבילה הוא לומד עכשיו תורה. כי כל מעשה צריך להיות איזה מטרה, שהיא הסיבה שעושה אתה את המעשה. וזהו כמו שאמרו חז"ל, תפילה בלי כוונה, כגוף בלי נשמה. לכן, מטרם שהוא הולך ללמוד תורה, הוא צריך להכין את הכוונה. וכך אומר שם בהקדמה לתעש, וזה לשונו, ולפיכך מתחייב הלומד בטרם הלימוד, להתחזק באמונת השם יתברך, ובהשגחתו בשכר ועונש וכו'. ובדרך הזה יזכה ליהנות מהמאור שבה, שגם אמונתו תתחזק ותתגדל בסגולת המאור הזה. אפילו מי שיודע בעצמו שעדיין לא זכה חס ושלום לאמונה, יש לו תקווה גם כן על ידי עסק התורה. כי אם ישים ליבו ודעתו לזכות על ידה לאמונת השם יתברך, כבר אין לך מצווה גדולה מזו. ולא עוד, אלא שאין לו עצה אחרת מזו. נמצא לפי זה שהאדם צריך להשתדל לעשות מאמץ גדול מלפני שהולך ללמוד, בכדי שהלימוד שלו יעשה פירות ותוצאות טובות. כלומר, שהלימוד יביא לו את המאור התורה, שעל ידו תהיה היכולת להחזירו למוטב.